זאת טעות, זאת טעות של דדי בן דיין. טעות שיכולה לעלות ביוקר. הנה עכשיו הילד בפריצה, מעביר את הכדור. הוואט לא מציע לצאת את הכדור הזה. וישראל בנגוח. כדורי גובה לא יעברו שם. הנה עכשיו קובי אשבילי מצליח לגבות את הכדור הזה פנימה. עכשיו דבלי שבילי מנסה לבעוט והכדור... אוקיי, כדור חופשי לגרוגיה. דקה 16 למשחק. עוברים על ביתה לשער, איזה כדור אדיר של גוגווה! לא, לוגז'נית זה מקבל את הצהוב. עכשיו הכלים שלנו עולים למעלה. בוא נראה. בסוף זוכה בקרן שלו. אלמוג כהן, תשמע, אני מוריד בפניו את הכובע. איזה עבודה הגנתית שהבחור הזה עושה. זה מזכיר לי את טל בנים בימים הטובים שלו. חילוצי כדור, אין ספור. עננית זה עם כדור הקרן הזה. למה לא מרחיקים? ולשבילי. רפאלו מנסה קודם כל לעבור את הבן אדם שלו, וגם זה לא, בוא נגיד, לא מספיק חכם. הם מאוד חסונים, קשה מאוד לעבור אותם. תמיד כהן בחילוץ הכדור הזה. היחידי שיוכל לעשות פעולה אחת על אחת זה יוסי פועל קלאדזה. הנה, ניסיון. מספר 5, שם יסול השבילי. בן דיין מוריד את הכדור הזה לתמיר כהן. לרצפה, לרצפה, לרצפה. טוב, אולי שר יגיע. שר מגיע ונכנס פנימה. אבל אם ישראל תניח לגיאורגים לתקוף עוד גל ועוד גל, בסופו של דבר, יאללה, אנחנו יודעים מה קורה. בירן קיאל יוצא ללחץ, אבל הוא יוצא לבד. הייתי רוצה לראות את כל הנבחרת שלנו פעם אחת יוצאת ללחץ. עכשיו מקבל עננית זה. עננית הכדור לסירת זה. זה מצב מסוכן. סירת זה מעלה את זה. הכדור של קובי אשבילי. עכשיו גוגווה מהיר יותר מכל שחקן אחר על המגרש פה. קיזני שבילי. הנה את הכדור הזה ימינה. הכדור טוב מאוד שלו. צריך סובב את זה לנקודת 11. הוא בועט לשער. וואו! 8. בחיים שלי לא ראיתי משחק חוץ כזה שהקהל בקושי מצייץ. עייפים פה בגורגיה. היה להם חם כל היום, היום כמעט 40 מעלות. אסטיאני מוריד את הכדור הזה. דדי עכשיו, שולח קדימה, משחק לא מדויק, אסטיאני שוב. ששתי הצדדים, שני הצדדים. שוב, דקל מרחיק את הכדור במתיחה ישר לשחקן יריב. והנה הזדמנות עכשיו למר... מישהו יעלה לראש, עושים את זה בחיבור. דדי בן דיין נכנס לעמדת נגיחה. גם ארביטמן שם, שניהם יודעים לנגוח מצוין. בואי, זה כבר מוגזם, זה מוגזם. הזאת, זה, כן, זה חוצפה כבר שלילית. בן חיים מעלה את הכדור הזה לעבר בן דיין. לנסות לבלום, מגיע בונדר אל הכדור הזה, והוא שלו. לחץ טוב של הנבחרת שלנו, אבל עכשיו, לחץ טוב. הנה עכשיו גילי ברמוט. קצת רחוק מהשאר, אבל עם בונדר הוא יודע לעשות את זה. בונדר מעלה את הכדור שלו לעבר השאר, ו... בועט, ענני את זה, את כדור הקרן הזה.